אומרים תודה בפורים על הניסים ועל הנפלאות, על התשועות. והמשפט הזה הוא נשמע כמשפט שאנחנו מאוד פסיביים. ואמר לפני כמה שעות ראש הממשלה בארצות הברית, בוועידה של תומכי ישראל, שעברו הימים שהיהודים הם פסיביים. זאת אומרת שלחגוג פורים בתשע"ה זה שונה מאשר לפני 200 שנה, לפני 100 שנה. אז זה לא רק עמדה נפשית של אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, שזאת כמובן עמדה משמעותית, אלא זה גם ברור באחריותנו, בשאלה של התפקיד שלנו. אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד, אבל לא כל אחד מאיתנו מרדכי היהודי, לא כל אחת מאיתנו אסתר המלכה. אבל גם אם לא הגענו לתפקידים האלה, וגם לא נראה באופק שנגיע אליהם בשלב כזה או אחר בקדנציה הנוכחית, אבל אנחנו יכולים לתרום, יכולים לפעול. נגיד בלשון אחרת, המגילה שנכתבה ברוח הקודש לא נכתבה רק לאנשים כמו מרדכי ואסתר, נכתבה לכולנו במשך כל הדורות. ואולי זה חלק מאיזה סוג של התבוננות על פורים. היום הזה, השעות האלה, הם מפגש בין י' באדר, יום הזיכרון של מרן החידה, ויום נפילתו בקרב של יוסף חיים טרומפלדור בתל חי. ואחד מימי העלייה והקרב בביריה של יד צפת. ועוד מעט תענית אסתר ופורים ביום הזיכרון של רבנו, של הרב צבי יהודה. של, נכון, של קודמו אלחנן הטלי בפורים תשנ"א. אז אם כך הרבה הרבה יש מה לברר. מה אפשר לעשות בדקות האלה. נקודות המוצא של המגילה נמצאות בגמרא בחולין על פי הפסוקים שמופיעים כאן בצד ימין. בהתחלה בעצם מציאות שאלוקים יוצר אדם, נפש, גוף, נשמה, רוח. לוקח את האדם, אלוקים לוקח ומניח אותו בגן עדן, לעובדה ולשומרה. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור מכל עץ הגן אכול תאכל. זה פרק ב' ובראשית. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אחר כך הנחש אומר לאישה, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן. איסור גורף כזה כללי. אז האישה במקום מעמידה אותו על האמת. לכאורה. והיא אומרת אל הנחש, מפרי עץ הגן נוכל. ומה שאמר אלוקים זה רק מעץ מסוים. אמרתי לכאורה, כי גם היא לא מדייקת. ובחוסר הדיוק שלה בעצם מתבררים המשך הפסוקים. וישמעו את כל אדוני אלוהים יתהלך בגן לרוח היום, ויתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בגן, בתוך עץ הגן.
איך מתחבאים מאלוקים? הרואה, הבורא, המחיה, איך מתחבאים? ויקרא אדוני אלוהים אל האדם, ויאמר לו, אייך? שאלה גדולה. הרבה שואלים את האדם, איפה אתה נמצא? נגיד, אתה צריך להגיע לאיזה מקום בזמן מסוים. אז איפה אתה נמצא כדי להגיד מה הסיכויים שתבוא בזמן? אז אתה יכול לענות שאתה לא יודע איפה אתה נמצא. כי אתה שומע בשאלה הזאת את השאלה היקה. לא איפה אתה נמצא טכנית. איפה אתה נמצא טכנית אתה יכול לענות. פה השאלה היא, מה קורה איתך? ואז אומר לו אלוקים, למה אתה מתחבא? למה אתה ירא? המין העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו, אכלת. אז האותיות של המילה הזאת פותחת את השאלה, המין העץ. האותיות הם ה', מ' ונ'. הם האותיות של השם המן. אז אומרת הגמרא במסכת חונין בקופלמיטט, זה המקור לאמן מן התורה. למגילת אסתר מן התורה. ברור שחזל לא מסתמכים על איזשהו דימוי חיצוני. הנחש מבחינת ראייתם של חזל הוא השורש של עמלק. זה בעצם ליצור מחיצה בין שני עולמות. עולם אחד, שנכון שהיום בעידן המודרני הוא קצת פחות מפותח, אבל לעומתו לצערנו התפתחו דברים אחרים, זה עולם העץ והיכולת לאכול מן העץ. והקדוש ברוך הוא אמר וציווה לאכול מכל עץ הגן. זה פסוק שקראנו קודם. והנחש ברצון שלו להסיט את מרכז הכובד מהציווי האלוקי, הוא יצר איסור גורף, והאישה השתתפה איתו. כי היא לא אמרה מכל עץ הגן ציווה אלוקים לאכול. היא אמרה מכל עץ הגן נוכל. אז יש בעצם איזשהו חיץ בין המקום האלוקי לבין המקום האנושי. על החיץ הזה, על הפער הזה, על הפיצול הזה, אחראי המלאק. זה המלחמה. זה באמת לא דימוי חיצוני של אותיות. צריך בפורים לשמוע את השאלה היקה. היא מעדדת. גם ביום כיפור אנחנו שומעים אותה. אבל יותר קל לשמוע אותה. לא אוכלים, לא שותים. נכנסים בהרגשה של חרדת קודש. מי נכנס בהרגשה של חרדת קודש לפורים? זה חג, מה שרוצים עושים. מה שרוצים מדברים. מי יודע מה חושבים. אז לכאורה זה שונה לחלוטין מיום כיפור. אבל לפי דברי הארי הקדוש, יכול להיות שעומק השאלה שלה יהיה כאן בפורים, שומעים אותה יותר. ולא חייבים לענות עליה בכל רם. התופעה הזאת של דיבור בפורים, של אנשים שהם קצת שותים ויש להם נטייה להשתלט על כל המרחב שלהם, היא לא ברורה מאיפה היא לקוחה, לא יודע. לא מבין את הדבר הזה. הכנס יין יצא סוד. מי אמר שצריך לדבר על סוד? מה המקור לאסתר מן התורה? אומרת אותה גמרא במסכת חולין. אנוכי אסתר אסתיר פנה. אני לא מדבר על המושג הסתרת פנים. עוד סוגיה. אלא על המושג עצם ההסתרה, עצם הסוד. לא מגלים. תראו לעצמכם, היינו חיים בעולם שאין בו מיילים. אין בו פייסבוק. אין בו וואטסאפ. הכל היה נשמר בסוד. איזה עולם היה? זה עולם של אסתר.
לפי מהלך המגילה, מרדכי אומר לה, את לא תגידי עמך ומולדתך. מי שמסתכל בגמרא מסכת מגילה בדף י"ג, על המאמצים שחז"ל מבינים מתוך הפסוקים, שעשה אחשוורוש כדי לגלות את הסוד הזה, והיא לא מגלה. נאמנת עד הסוף. בזכות מי? בזכות בית אביה. בזכות שאול. ושוב, אנחנו עוד שבועיים הולכים לבחירות. אם היו אומרים היום לאחד מהאנשים, שמע, הקדוש ברוך הוא הודיע שאתה המלך, הנשיא, ראש הממשלה, הכל. אתה לא צריך משרד ליחסי ציבור. אתה לא צריך סקרים. סע. כך אמרו לשמואל. איך הוא הגיע לנביא? הוא לא היה אצלו כל יום. הוא הלך חפש אתונות במצוות אביו. בסוף הגיעו מי סתום, לא מוצאים אתונות. אז אמר לו מישהו, תשמע, אתה יכול לדבר עם הנביא, הוא יגיד לך. הוא הולך לנביא. בזמן שהוא מגיע, השם אומר לנביא, יבוא לך עכשיו בן אדם, זה וזה שמו, זה וזה תוארו, תגיד לו אותו מלך, תמשוך אותו למלך. אלה פלאים. מה אדם היה עושה? היה עושה מסיבת עיתונאים מיד. מודיע לכל העולם, ניצחתי. לא במדגם, בתוצאות אמת. מה שמואל עושה? הוא רואה אותו שאול, הוא רואה אותו בחוץ דודו. אומר לו, תגיד, מה עשית אצל הנביא? הוא אמר לו, הוא אמר לי איפה התונות. הוא אומר הפסוק, את דבר המלוכה לא יגיד. מי יכול לעמוד בזה? זה סוג של צניעות שמשמעותה כמו המילה הזאת בעברית. איך, לאן היא התפרשה בדור שלנו, זה סוגיה בפני עצמה, זה יום עיון בפני עצמו. אבל במהות, פירושה הסתרה. מצניע, זה אב מלאכה. פירוש הדבר, זה סוג של יצירה. איך שומרים על עולם פנימי, לא מגלים אותו. זה אסתר. אז לכן השאלה הזאת של האייקה היא שאלה מטלטלת בפורים במיוחד. תראו את המרחק, כמה עשרות שנים עברו מטרומפדור אלינו. האדם הזה הכניס לתודעה הציבורית מושג שהיום התרבות, החינוך, אקדמיה, תקשורת, הם לא יודעים מה לעשות עם המשפט הזה. איך להתחבא ממנו? האם תנסח את המשפט ותאמר טוב למות בעד ארצה? או תנסח את המשפט ותאמר אין דבר יותר טוב מלמות בעד ארצנו. מי מדבר היום ככה? מי חושב היום ככה? אז אפשר לשאול שאלת היקה. זה לא במקרה שהיום י"ב באדר, זה יום הזיכרון של שתי דמויות, שני אנשים, שקבעו לפני אלפי שנים מושג בנפש הישראלית, נקרא הרוגי מלכות. זה שני אנשים שהיו חיים בלוד, פשוטים ביותר. אין לנו שום ידיעות על עולמם הרוחני, באיזה קו הם היו ומתחת לאיזה גדר הם ישבו, וכל הקטלוגים של ימינו לא ידועים לנו על אותה תקופה. דבר אחד ידוע, הייתה גזרה של איזה קיסר, של איזה שליט, הם מסרו את הנפש במחיר חייהם, הצליחו לקרוע את גזר הדין. הצליחו לבטל את הגזרה. חז"ל אומרים, מסכת פסחים ובעוד מקומות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתה. נכון? אין דבר יותר טוב מלמות בעד ארצנו. שאלה גדולה, המגילה מבררת אותה. פורים מברר את הסוגיה הזאת. לוקח את המקום הכי יקר לאדם, הכי חשוב זה החיים, ואומר רגע, זה לא מובן מאליו, בואו נראה מה עושים עם החיים. אז זאת בעצם אלה היסודות של המגילה. אמין העץ, איפה החיים, איפה הרצון האלוקי? איפה היכולת לאכול, איפה היכולת ליהנות? היומנים של המזכיר האישי של היטלר,
מתואר שם שהיטלר אמר לו, שכל עוד יש יהודי בעולם, הוא לא יכול להנות מעבירה. תחשבו איזה סוג של ריקבון זה. איזה סוג של שחיתות, איזה סוג של אכזריות. זה הדבר שנקרא עמלק. ואם קוראים את המגילה איתו, זה באמת תמונה אחרת לגמרי. על מה מודיעין ומה תפקידנו. נלך לפי הפתיחה של הגמרא, יש בה בפסקה 6 הרבה מאוד דעות איך נכנסים למגילה. לא יודע למה השנה מכוח הלימוד איתכם, זה הפסקה, פסקה 6. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדור. תודה רבה על השתייה, נשתייה בחוץ. מי שרוצה. רבי יוחנן פתח לה פיתחה לאי פרשתה מאח. לכל נושא פורים, כל מגילת אסתר, פתח רבי יוחנן במבוא הזה. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקים. קודם כל, איפה הפסוק הזה? מאיפה הוא הגיע לרבי יוחנן? מאיפה רבי יוחנן הגיע אליו? זה נמצא פה משמאל לגמרא, קצת למעלה, בתהילים. ואנחנו נוהגים להגיד את זה כל ליל שבת. זמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. זה בעצם אותה עמדה נפשית שהוזכרה בתחילת הדברים. התפעלות גדולה מהניסים והודעה עליהם. בתוך כך הפסוק הזה, הפסוק השלישי, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוקים. לזה אומר רבי יוחנן, חוזר רגע לפסקה 6, שהפסוק הזה אמור לגבי ימי מרדכי ואסתר. נבואת ישעיהו מתייחסת לתקופה שהיא הרבה אחריו, לתקופה של מרדכי ואסתר. מה יש בפסוק הזה שנוגע לפורים? על פניו, ההתפעלות מהניסים של פורים הייתה גם של הגויים. זה פסוק מפורש במגילה, רבים מעמי הארץ מתייהדים. למה? כי נפל פחד היהודים עליהם. באמת, לראות תופעה כזאת של צירוף נסיבות מדהים, שבסוף מרדכי הוא משנה למלך, והוא מקבל את בית המקורב למלכות, ואסתר היא מלכה, באמת זה יכול לגרום לגל גדול של התייהדות. לשוננו היום של גיור, כשרואים את העוצמה של ישראל, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, אז יכול להיות שזאת הכוונה לפי חלק מהמפרשים, רש"י ועוד מפרשים, שאפסי הארץ הכוונה הרוחב של העמים, משהו כלל עולמי, קרה כתוצאה מנס פורים. רב צדוק מלובלין הולך לכיוון אחר. אני חושב שהמהלך שהוא הולך בו, רב צדוק, גם אפשר לקרוא את המגילה איתו, לברר אותה, וגם לנסות בכל הרמות לברר בדורנו מה נשאר מזה, מה ממשיך מזה. הדברים של רב צדוק מתייחסים פה בפסקה 10, ממש במרכז העמוד, בפירוש שלו על התורה, פרי צדיק. אומר רב צדוק, מתי ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו? כפי שראינו קודם בגמרא, רבי יוחנן אומר על ביסיס הפסוק בתהילים, בימי מרדכי ואסתר. ואין המכוון במה שנכתב, ראו כל אפסי ארץ על אומות העולם. דהם לא ראו את ישועת אלוקינו.
נכון שכתוב רבים מעמי הארץ מתייעדים, הם ראו עוצמה, הם ראו איזה גודל של ישראל, אבל הם לא ראו את ישועת אלוקינו, אומר המצב. רק מפחד היהודים, או מפחד מרדכי, שראו שגידלו המלך בשביל כבוד אסתר המלכה. אם ככה, אז מה מכוון במילים ראו כל אפסי ארץ? הכוונה על ישראל. אנחנו הרגשנו אז בתכלית השפלות. אומר רב צדוק, בפסוקים בפרק ד' שאולי נמצאים פה, מצד שמאל לרב צדוק, רואים את אסתר ד', קריאת מרדכי את בגדיו, עובש שק ואפר, זועק זעקה גדולה ומרה. בכל אשר, בכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע. המילה היחידה שמתחרה עם המן, בהיותה בשיא השפלות במגילה, זה המילה דת. דתו, חוקי המלך, דברים ריקים, שרירותיים. מה זה דבר המלך ודתו? מה אפשר לקרוא לדבר כזה? לאגרות כאלה של השמדת עם? בכל אופן, מה היה כתוצאה מכך? אבל גדול ליהודים, בצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבי. אומר רב צדוק, איך יכול להיות שהיו באבל? עוד לא קרה כלום. איך יכול להיות שהיו במספד? רק זרה יש, ויש עוד 11 חודש עד שהיא חלילה תתקיים. למה מספד? אומר רב צדוק, זה מה שכתוב ראו כל אפסי הארץ. הייתה תחושה של אפסות. הייתה תחושה שהכל אבוד. יכול להיות שבדורנו אפשר לפתור את זה על ידי ריקוד, שהמילים שלו תהיינה רבנו הגדול צעק בקול גדול, אין שום ייאוש בעולם כלל. מה לעשות שרב נחמן לא היה במגילת אסתר? הוא לא היה מי שיצק את זה. ורב צדוק בכל הניתוח שלו, הוא לא הולך לעשות עבודה קלה. הוא לא הולך להגיד, אז מה שמרדכי אמר להם זה אין ייאוש בעולם כלל. לא. אומר, רגע, בואו נברר את הרגעים של תחושת האפסות. יותר מזה. צדוק ממשיך. ודווקא על ידי זה ראו את ישועת אלוקנו מתוך האסתר. יכול להיות שעל ציר הזמנים תהיינה דקות כאלה של תחושת אפסות. אפשר להבין ממה היא צומחת. אומר רב צדוק, מתוך התחושה הזאת יראו את ישועת אלוקנו. איך? מה הקשר ביניהם? עניין זה, אומר רב צדוק, מתנוצץ בכל שנה בימי פורים. כמו שבת, כך חגים מהתורה, כך חגים מדרבנן. העיתוי הוא מלשון עת. כלומר, מתרחש משהו בעולם כל שנה בי"ד באדר, בי"ג באדר, בט"ו באדר. בשנה מסוימת נחשף מה שהתנוצץ, ואז היה פורים של שושן. אומר הפצדוק, זה ממשיך. כל שנה מחדש מתנוצצת הערת הכוח הפנימי הזה שמתחדש בפורים, כל שנה בפורים. אנחנו במעשים שלנו, במנהגים, בתפילות, בכל הווי החיים שלנו, לא יוצרים את החג. אנחנו מגלים אותו. אנחנו מתחברים אליו, אנחנו לא יוצרים אותו.
ואם נקשיב נכון לשאלה מה מתנוצץ, גם נוכל להבין מה להכין. זה הבעתניה. אומר צדוק, עניין זה מתנוצץ בכל שנה בימי פורים. נתוודע לכל פרטי נפשות ישראל. כלומר, יש סוג של הודעה שהמציאות המחדשת היא מבררת את ההודעה הזאת. יש משהו באוויר שנוצר ביום הזה. והוא מכוון אל מה שעכשיו בני אדם או יכירו או לא יכירו, תלוי בנו, אומר צדוק. עניין זה מתנוצץ בכל שנה בימי פורים, נתוודע לכל פרטי נפשות ישראל. כל מי שיודע נגעה לבבו, לא נגעה לבבו של זולתו, לא פורים ולא אדר, לא ימים של ידיעת נגעה לבבות של הזולת, של האחר. צריך להסתיר את זה מאיתנו. זה לא פורים. לא משנה אם זה בחירות או לא בחירות. לא משנה אם יש איזה שערה שבה צריך להגיד משהו. לא, זה לא הזמן לנגעה לבבו של מישהו אחר. זה לא פורים. נגעה לבבו שלו עצמו. זה פורים מבחינת ההתנוצצות של הכוח של פורים. זה לא משהו אנחנו צריכים לזום אותו. אומר בצדוק, אם אדם מכיר, יודע נגעה לבבו, כי אם אני מתחבא, ואני לא שומע את שאלת היקה, אז אני לא יודע נגעה לבבי. אז יכול להיות שפורים עובר אצלי אחרת לגמרי. אבל אם אדם נפתח לאותו עיצומו של יום, אז זה התחושה שלו, אומר הבצדוק. ממילא, איך הוא בשפל המדרגה? זה האמת. אין מה להסתיר אותה, אין מה להתגל... אין מה לדלג עליה. ממילא, הוא מתמרמר על זה. בוכה, מספד. מה שהיה אז חוזר כל שנה. למי שרוצה. ומה אז? בזה עצמו נודע, הוא מאיר בליבו, שנהפך לו מיגון לשמחה. זה לא ברור. אומר רב צדוק, נכון. אחת ממילות המפתח בפורים, שבעצם היא מקרינה על חודש אדר, ואפשר לתרגם אותה גם למישורים שונים, זה המילה ונהפוך הוא. אז יש כל מיני סוגים שנהפוך. אני הקטן חושב שאם עם של 300 מיליון אנשים שותק בשעה שיש ברור מוסרי קריטי בעולם, ואדם שהוא ראש ממשלה של מדינה של 6 מיליון, שזה 1 מ-50, כאילו אנחנו מדינה 1 מ-50 של ארצות הברית, משהו כזה, זה ונהפכו. זה לא הגיוני, זה לא מקובל. אני מאוד מזדהה עם אובמה, מאוד נפגע נמכה נשמתו. הגם לכבוש את המלכה עמו בבית. זאת אומרת, מישהו מגיע לבית שלו ומנהל את העולם. זה פגיעה גדולה. אני מאוד מבין את היהודים שמזדהים איתו. ואומרים, זה לא הזמן, וזה לא הצורה, וככה לא צריך להיות, ומראיינים את הכתב ההוא, ומחפשים תחת למרצפות איזה, עוד מישהו שיגנה את ראש הממשלה. חברים יקרים, תישארו בחיצוניות שלכם. כבר היה לעולמים בעם ישראל. נשארים בחיצוניות, מה לעשות? זה ונהפוך הוא. הוא אומר בצדוק, זה גם בנפש ככה. בתוך הנפש עצמה, בלי שמישהו יזעק מולי, זעקה גדולה. לא צריך צעקות בפורים. זה פנימי. בתוך האדם, בדיוק אותה התנוצצות, ראו כל הפסר את תשועת אלוקנו, זה חוזר בפורים. בסדר, אתה רוצה לשתות איזה חצי כוס יין, כדי יותר להרגיש את זה? אהבויות. כן, בכבוד.
איך? אז זה מה שחשבתי לעשות, שני דברים, איתכם. א', לנסות לראות את המגילה לפי המפתח הזה של בצדוק, וב', לנסות להבין מה קורה בתוכנו, ואז באמת לנסות לענות, לפחות בנקודות למחשבה, איך זה קורה במציאות. זאת אומרת, מה קורה בנפש? זה בסדר, בואו נעשה, נראה לאן נתגלגל בתוך הלימוד הזה. בפסקה 4, מגילת אסתר, בפרק ג', אומרת המגילה, והיה שר המלך את טבעתו מעל ידו, והתנה לאמן בן עמדת האגגי, צורר היהודי. איך הגענו לרגע הזה? צריך לעשות שחזור, שבעצם הוא קריאת המגילה. אפשר להגיד מי השלב שבו מרדכי יושב בשער המלך, והמלך מגדל את אמן, והמן יוצר איזה תקנה, איזה חוק שצריך להשתחוות לו. ומרדכי, ברשות הרבים, הוא לא קורא ולא משתחווה. ושואלים אותו, תגיד, מי אתה, מאיזה עם אתה, מה הוא עונה? אני יהודי. למה מרדכי לא נקרא צדיק? קדוש, מלובן אלוקי, מקובל אלוקי, גאון, צדיק, תודה רבה. למה לא כל השמות האלה? תן קצת צבע לרוחניות. יהודי זה משהו סתמי מאוד. הוא אומר רבי יוחנן, אותו רבי יוחנן שראו כל עצי הארץ. הוא אומר בדף י' ג', כל מי שכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. זה תכונת נפש. אתה יודע מה? אין בעיה. שב בבית, אל תקרא ואל תשתחווה. התקנה של המן לא הייתה כזאת חלולה שגם בבתים צריך לקרוא. מי שרואה אותו, אתה לא רואה אותו, אתה פטור. אתה עושה את זה דווקא בשביל הרבים? וכשאתה עושה את זה, אתה אומר שאתה יהודי. אז זה ברור שהפסוק הבא מה יגיד? ואיבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, יגידו לו את עם יהודי. עכשיו אתה סיכנת את כל האומה. תראו מה חוטף ראש הממשלה על זה שאולי יגלו פחות סודות האמריקאים ליהודים, כי הם בגדו באמון שלהם. כבר אנשים לא ישנים בלילה מרוב פחד. מה עשית? סיכנת אומה שלמה, על מה? התגובה של אמן היא ללכת למלך. לפני שהוא הולך למלך, הוא מפיל פור. מה זה, אולי קוביות עם מספרים? לפי חלק מהפרשים, לפי חלק אחר, זה הסתכלות בכוכבים. אז כמו לומר, המלך הוא ככה מבטא את אישיותו, את חוסר אישיותו, וזה שבעצם עכשיו באופן מקרי הוא יגלה מה הוא יכול לעשות עם עם ישראל. ואז הוא הולך לקבל רשות המלך. והוא מנתח כל מיני ניתוחים אמן, שלא כדאי למלך בכלל להשאיר את העם הזה, והוא לא יפסיד כלום, ואפילו ירוויח 10,000 כיכר. כסף, זהב. אומר לו המלך, אתה לא צריך, הנה הפסוק. ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. זה חיבור בין הכוח של הרשעות לבין שלטון. זה מה שקרה לנו על בשרנו לפני 70 שנה. זה מה שהיה בשואה. רשעות וריקבון מוסרי של העם הגרמני ושל אלה שעמדו בראשו אז, ועלייה לשלטון. אחרת לא יכלו לעשות כלום. האמן לבד הוא רשע. אז כל פעם שנפגוש את המילה האמן במגילה, חצוצרות, ריקיות, יריות באוויר, כל זה היה צריך להיות מכוון לאחשוורוש. אם לא הוא, אמן לא מסוגל לעשות כלום. זה הרקע. מפה הולכים לגזרה הנוראה, שולחים ספרים ביד הרצים, כל מדינות המלך, ומתכננים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף אנשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12,
הוא חודש אדר. הוא שלנם לבוז. וזה נקרא לא פחות ולא יותר, פת שגן הכתב להינתן דת. זה נקרא להינתן דת. והרצים יוצאים דחופים, למרות שיש עוד 11 חודש, ולא פחות ולא יותר הדת ניתנה בשושן הבירה, החוק, והמלך עם האמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוך. על מה הם שותים? על מה אנחנו שותים? אם לא יהיה גבול ברור ביניהם, אז השתייה שלנו כמו השתייה שלהם, חלולה, נבובה, רקובה. אני יכול לעשות דברים כאלה גם עם כיפה, גם אם זה כאן. זה לא משנה בכלל. אם אני לא מבין מה זה פורים, אני לא מבין על מה שמחת פורים, ואני לא מבין על מה שותים, אז מה נשאר מכל החג הזה? המגילה מציינת מה זה היה אצלם. ועכשיו עוברת אלינו. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. הוא לא הסתכל בוויינט. אפילו כיוון שהוא לא מהאנשים החושבים, הוא לא זכה לקרוא עיתון הארץ. הוא יודע ידיעות שבכל הכלים שהזכרתי לא יכולים לדעת אותם. הקדוש ברוך הוא מגלה לו. הקדוש ברוך הוא נותן לו משימה, ומזה הכל מתגלגל. כרגע, ויקרא מרדכי את בגדיו, בכל הטלטלה שעובר הציבור. ותבונה נערות אסתר, פסוק ד', ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד, והיא מבקשת לשלוח בגדים להלביש את מרדכי, לברר את הדברים בצורה אחרת, לא בצורה בולטת. והוא לא קיבל. ואז היא שולחת שליח שנקרא התח. שם בפרסית, לא משמעותי. בגלת אסתר נכתבה ברוך הקודש, כולל השמות. אמר לי פעם הרב שמואל שפירא, בנו של רב אברום, על פי האור שמח, שהביטוי התח, אומרת הגמרא, הוא כמו לומר חתך. זה היה דניאל. חתכו אותו מגדולתו. מפני שברגע שכל הדור התעורר, וכל הדור עבר את הטלטלה, וזה עשה שינוי, אז גם הגדולים הם בעצם חלק מהדור. אז זה נקרא לחתוך מגדולתו. אז לכן, אמר מי שאמר בתחילת הדברים, זה נוגע לכולנו. גם אם אנחנו לא מרדכי ולא אסתר ולא דניאל. היא שולחת אותו והיא אומרת לו, תברך שני דברים. ואני חושב שהיום אנחנו זקוקים לזה כמו אוויר לנשימה. רק למשפט הזה. מה היא שולחת? מה היא שואלת? לדעת מה זה ועל מה זה. רוצה לדעת עובדות, נתונים, רקע ומשמעויות. לתוך הרצון הזה נכנסים דברי מרדכי. פסוק השביעי הוא אומר, ויגיד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גזי המלך ביהודים לאבדם. שזה לכאורה לא משמעותי, כי הוא רק אמר לשקול את הכסף ולא שקל. פסוק ח' זה הפסוק המשמעותי. בצ'קן כתב הדת שהוזכר קודם בסוף פרק ג', השני ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות אסתר. בשביל מה? להגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך, להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. לכאורה מבחינת המושג לדעת מה זה, הכל ברור. יש סכנת שמד על ישראל. לכאורה מבחינת על מה זה, פירוש הדבר, את תנצלי את מעמדך, תתחנני לפני המלך, תבקשי שיבטל את הגזר. זה לכאורה התשובה לשאלות מה זה ועל מה זה. אומרת אסתר, להתך, תחזיר למרדכי. כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה שיבוא אל המלך לחצר הפנימית, אשר לא ייקרא, שוב הביטוי דתו, החוק הוא אחת דתו להמית.
יש יוצא מן הכלל, לבד מאשר הושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. עכשיו, נלך לנפש של מרדכי. איך הוא שומע את הדברים של אסתר, מה זה ועל מה זה. לכאורה, היא ממשיכה את דבריו. כלומר, היא מבינה את הסכנה, היא מבינה את התפקיד שלה, רק אומרת, כרגע זה לא מתאים, כי נקראתי, לא נקראתי לבוא אל המלך. תוצאה מזה, שאני אבוא עכשיו, זה בעצם שאני אמות, ואז אין מי שיפעל. ויש עוד 11 חודש, אז עוד 3 חודשים. סביר להניח שהמלך יקרא לי באיזשהו שלב. לכאורה ככה היה יכול מרדכי לשמוע את דברי אסתר. ומה הוא עונה? ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. איך אפשר להגיד את זה על אסתר? קודם כל מצד התוכן של דבריה היא לא אמרה את זה. למה להטיל בה כזאת אשמה? הדבר השני שנוגע להערה של רב צדוק על ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוקינו, המציאות שכתובה על אסתר בפרק השני במגילה, שהיא יתומה, אין לה אב ואין לה אם, בעצם היא עברה, נכנסה למשפחתו של מרדכי. זה גם שאלה איך מדברים לאישה יתומה. האם הדיבור הזה הוא מעודד? הוא דיבור מתאים? משהו פה צריך הסבר בתגובה של מרדכי. כי אם החרש תחרישי בעת הזו. זה שהוזכר בתחילת הדברים, האמירה הזאת של ראש הממשלה היום בארצות הברית, עברו הימים שהיהודים פסיביים. נחשוב, זה מדובר על גלות. מדובר על שלטון של 127 מדינות. מרדכי אומר לאסתר, אסור לך להיות פסיבית. אסור לך להחריש. למה? כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. ואת ובית אביך תובדו. זה לא נעים הכללות האלה. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. היה תמיד חכם גדול בצפת לפני 450 שנה, רבי שלמה אלקבץ, אנחנו יותר מכירים אותו דרך לך דודי, בין יתר הדברים בתורה שהוא כתב, פירושים על המגילות, יש לו פירוש על מגילת רות, יש לו פירוש על מגילת אסתר, והוא אין לו כסף, אז הוא שולח מנות לחותן שלו, את הספר הזה. פירוש על המגילה שנקרא מנות הלוי. ושם הוא מסב תשומת לב למילה שלכאורה היא כל כך הזויה. היא כל כך מנותקת מהמציאות שבה יש בכי, מספד ואבן, שכנראה היא משמעותית. אומר רב שלמה אלקבץ, למה כתוב רווח? מה היה חסר במשפט שמרדכי היה אומר? אם החרש תחרישי היא בעת הזאת, הצלה תעמוד הילדים במקום אחר. זה הנושא. למה הוא אומר רווח? למה הוא אומר, את עובד תביך תובדו? הוא אומר למרדכי, ובהקשר הזה, גם מי שלא מרדכי וגם מי שלא אסתר, יכולים לעבור את הבירור הזה. לאו דווקא במאורעות בעלי השפעה כזאת משמעותית כמו התיאור של המגילה. זה יכול להיות בחיי היום יום גם. אם תמונת המצב, כפי שהודגש קודם, שיש פה חיבור שלטון ועמלק, כלומר, שהוויתור של אחשוורוש על הכסף, משמעותו, כך אומרת הגמרא במגילה בדף י' ד', בעצם מצא מין את מינו, הולכים לעשות ביחד את כל החיסול הזה, את כל השמד הזה. אז אומר למרדכי, זאת אומרת מדובר עכשיו במלחמת עמלק. עכשיו מדובר לכבוש את המלכות כדי שהמלאק יימחה. זה הנושא עכשיו. זה קשה לומר, אבל בעצם אולי אומר למרדכי, הסעיף הזה שנקרא להציל את עם ישראל, הוא לא הנושא עכשיו.
נשמע נורא, כי עוסקים בשמד, ואתה מדבר לכאורה על משהו אחר. אומר למרדכי, אם זאת מלחמה, כל דקה חשובה. למה ראש הממשלה לא יכול לחכות חודשיים עד אחרי הבחירות? כי אולי ההסכם כבר ייחתם. כל מי שמבקר לא לוקח בחשבון את זה שיש מי שיש לו אחריות על האומה. אבל באיזה הקשר אחריות, שמרדכי יודע את כל אשר נעשה, הולך לבירור הזה מתוך רוח הקודש, ועליו מטיל הקדוש ברוך הוא את המשימה להילחם בעמלק. זה הנושא של מרדכי. וזה מה שהוא אמר לאסתר. בגלל שבית אביך התחיל את המלאכה, אבל היה שם פספוס. שבת זכור, זה מה שקראנו בהפטרה. חמל. לא כל כך דואג האדומי, לא נתן לה המציאות של מלחמת עמלק להתמלא עד הסוף. נשאר משהו שצריך לתקן אותו, עכשיו הזמן. אפשר לחסל את הנין והנכד של אגג, והוא אמן. ולכן הוא מלאה טוב בית אביך טוב. לא היה הקדוש ברוך הוא שולח את מרדכי ואסתר בכל הדור הזה למשימה כל כך קשה, בלי כלי נשק, בלי צבא. הצבא של המהלך זאת אסתר המלכה. היא הרמטכ"ל, היא שר הביטחון, היא כל החילות ביחד. זה אסתר המלכה. דבר אחד את צריכה לעשות, קשה מנסה. את צריכה לרצות ללכת למלך חשוורוש, עם כל המשמעויות של זה. לכן אומרת אסתר, כאשר עבדתי, עבדתי. בסוף, פורים אומר לך, כל המלחמה הזאת, כל הנס הזה, אם האדם לא מוכן לוותר על עולמו הרוחני הפרטי, בשביל האומה אין פורים, אין מחיית עמלק. יש צניעות במובן החיצוני, שמרה על עצמה, היא לא הסתבכה עם גוי. אם בשביל זה אדם נברא בעולם, בשביל זה עם ישראל נברא בעולם בשביל לדאוג לעצמו, הוא לא מעורר אף פעם מריבות. מה פתאום אתה לוקח על אחריות שלך ללחם באיראן? מה פירוש? מי יציל את העולם מפניהם? נכון שהיום זה נשמע כדאגה לישראל, כי אמריקה, שמעתי איזה מילה ברדיו בדרך לפה, היא נמצאת במקום בטוח. זה אפילו לא צחקתי כששמעתי זה. גם מגדלי התאומים היו במקום בטוח. מי זה בטוח בעולם הזה? איזה עם יכול להגיד, אני עם הנצח? רק עם אחד שלא אומר את זה. כל השאר היו אינם. אני לא יודע מתי זה יקרה לארצות הברית, אני לא נביא, לא עיתונאי, לא פוליטיקאי. לא יודע מה יהיה עוד שעה, גם לא יודע מה יהיה עוד יומיים. זהו. אני לא מטריד אותי, אני לא מלך העולם. גם לא מתיימר להיות כזה. אז איך הקדוש ברוך הוא יטלטל את אמריקה? פעם זה יהיה שיורגים קושים במשטרה שם, פעם זה יהיה סופת אוריקן. זה טיפולים אלוקיים, אני לא מתערב בהם. אני כן הייתי אומר לאובמה, תיזהר. אתה לא מסתבך עם נתניהו. אתה מסתבך עם אלוקי ישראל. ויש לנו רשימה ארוכה מאוד מאוד של כאלה שהסתבכו, לא קיבלו את העזרה, ואינם. כל אחד יתרסק בצורה אחרת, ייחודית, מקורית. אתה תהיה אחד מהרשימה הזאת. האם זה יקרה בתוך הקדנציה שלך, האם זה יהיה בסוף הקדנציה שלך, לקראת ההתחלה של קדנציה אחרת, לא יודע. מרדכי ואסתר הולכים במלחמה, הקדוש ברוך הוא שולח אותם למשימה, שהוא נתן להם את הכוחות למלא אותם. מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות. כל סיבוב המקרים, ושתי ככה, ועצה כזאת, ואיגרות, וכך, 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 הכל אלוקי. בתחושות של בני אדם, בבחירה של בני אדם, השיקולים של בני אדם, הכל מקרי. במציאות האמיתית, הכל מעט אלוקים. זאת אומרת, הגעת לאן שהגעת בתפקיד הזה של המלוכה, כדי לנהל את מלחמת עמלק. אז הכל מסודר עם ככה. יש לך כוח, יש לך משימה, רק צריך לרצות. וזה קשה מנסו. אז לפי חז"ל, אומרת אסתר את המשפט הבא, הוא מופיע פסקה 3.
ואחינו עדות המזרח אומרים את זה בתענית אסתר, את הפרק הזה. המנצח על הילד השחר מזמור לדוד, פרק כ"ב בתהילים. אלי אלי למה עזבתני, רחוק מישועתי דברי שאגתי. אלה הדקות שלפני הכניסה למלך. אלוהי יקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. זה התחושה שלה. בסי, היא אומרת בפסוק השביעי, כמו דוד המלך. ואנוכי תולעת ולא איש. חרפת אדם וזוי עם. עם מושפל היינו בגלות. דרוסים, כנועים. לא מסוגלים להרים את הראש. כל אומה יכולה לעשות מה שהיא רוצה איתנו. ובתוך זה התחושה האישית שלה, אנוכי תולעת ולא איש. אין בי כלום. מאוד מאוד דומה לראו כל אפסי ארץ. מאוד דומה לדברים של רב צדוק. מאוד דומה לבחי ולמספט שהסתובבו אז בתחושה שאין שום אפשרות להילחם בעמלק. סמוך מאוד לכך, אמרה אסתר בפסוק ד', ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. אין לאן להזדרז כשאומרים קדושה טובה לציון, גואל, בבוקר, וכן בשבת. אין לאן להזדרז. המילים, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, אינם סמוכות למילים וקרא זה אל זה באמר. זה לא אותו פסוק, זה לא אותו עניין. המילים ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, בעצם מבטאות אצל דוד המלך, ומכוחו אסתר המלכה. את התחושה שאתה הקדוש ברוך הוא דואג לעם שהוא המייצג אותך. אתה יושב בעם הזה, אתה מתגלה דרכו. כמו שאדם אומר בלילה לפני השינה, בידך הפקיד רוחי. אתה אלוקי הרוחות. אתה נותן החיים. ועל כן היא אומרת, אנוכי תולעת ולא איש, מצידי אין לי שום כוח. זה אתה נותן את הכוח. ואולי משום כך הפסוקים שהיא אומרת בתווך. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו, אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. לא בהכרח שהביטוי בטחו, הכוונה האמינו שיהיה טוב. ודאי שיש אמונה כזאת, אבל לא בהכרח שזה הנושא של הפסוקים כאן. אלא בטחו במובן של קיבלו כוח להתמודד והתמודדו בלי השאלה מה היו התוצאות. כל המבחן הריקני הזה שנקרא מבחן התוצאה הוא שונה לחלוטין ממגילת פורים, מגילת אסתר. מבחן ההשקעה, מבחן המסירות, מבחן ההשתדלות, זה המבחן. אז אומרת אסתר, אני הולכת איתם, אני מכוח כל הדורות. החל ממנו, שהיא המקור לצניות של שאול, שהוא המקור לצניות של אסתר, אומרת הגמרא במגילה. כך אומר רב לזר. החל ממנו, היא לא מסרה לאף אחד שהיא הולכת לתת את הסימנים לאחותה. היא הולכת לוותר על הקמת בית. אין כמעט דבר כזה בעולם. זה הצניות של רחל ממנו. כך היא הגדירה את חובתה, כך היא הגדירה את שליחותה, משם היא שאבה את כוחותיה, ולכן היא עמדה בזה. הצנועה אסתר המלכה, את שומרת על עולמך, על קדושתך, למה? כי את עכשיו צריכה לשרת את פני הקדוש ברוך הוא. ועכשיו המשימה שהוטלה אלייך זה מלחמת המלך. לא היינו באים לעולם בשביל לסדר את הרוחניות הפרטית שלנו. שם הרגשנו אפסי הארץ. שהצד הפרטי אין לו שום ערך. רגע. הרי היא אמרה, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. כלומר, יש מקור של כוח שהוא לא מאיתנו, הוא לא בנו. ואפשר להתחבר למקור של הכוח הזה. בזה עצמו נהפך לשמחה. ככל שהמודעות וההרגשה הם יותר ביקורתיים כלפי עצמך,
למה אתה לא כמו שהיית צריך להיות? בתוך כך גם השאלה, מי אמר שכך היית צריך להיות? אתה קשור לכלל ישראל. חלק מהתורה, כן, בכבוד. לא, לא שמעתי. מה פירוש כזה ברור? ברגע שמרדכי יודע ברוך הקודש, וברגע שאסתר מבינה שהמהלך הוא מהלך אלוקי, אז כן, זה ברור שעושים עבירות למען כלל ישראל, נכון? אתה קורא בפסוקים על תמר, זה לא עושה הקדושה והצניעות מה שהולך שם. משם צומח משיח. אתה קורא בועז ורות, אתה קורא פרק ג' במגילת רות, זה לא בדיוק ספר צניעות מהלך. נכון, שבשפה הרגילה שלנו לא נמציא דברים כאלה. בסדר, זה גבול הדין. לא ניזום. אבל כשעומדת על הפרק הצלת כלל ישראל, משמעות הדבר בעצם, עומדת על הפרק הצלת הופעת השכינה בעולם. שום דבר לא עומד מול זה. שום דבר. למה הוא גם מלכות? אין כל בריאה לכונה למות בחיצתם. לכאורה, כל הצדיקים והקדושים, מה יהיה איתם? אומר הפלא יועץ לפני 200 שנה, אם אתה רואה אנשים שהם נראים לך חיצונית, לא שומרי תורה מצוות. והם עסוקים בהצלת יהודים מאת הגוי, אז בנקודה הזאת, הם במדרגה יותר עליונה מכל הצדיקים והחסידים שעמדו להם לישראל כל הדורות. זה נכון שברגע שמשתלטת המחשבה הפרטית, אז המושגים האלה הם לא כל כך חיים, לא כל כך מפותחים, ואז גם פורים עובר בצורה הפרטית. זה לקחת במו ידינו מאגר של כוחות שיכול לשים אותנו במקום אמיתי, ופשוט לסטות ממנו. להוריד את הקומה הזאת של פורים. מה לעשות? הכל בבחירה. אבל אדם היה יכול לפני פורים להתכונן לזה, ובתוך פורים להתחבר לזה, שעכשיו המדרגה הפרטית שלו בכלל מקבלת משמעות. הוא יכול לעבור את התחושה של נפסי הארץ. זה במצד רב צדוק, זה גם חסידות. אם הכל זה חסידות. זה לא חייב להגיע למקום הפרטי. ולכן הנהפוך הוא חשוב מאוד ברב צדוק. המגילה לא משתמשת במילה אחרת. מה זה שהשליטו היהודים מהם במסוניהם? אתה שם מדמיין את כל הערבים תחת הרגליים שלך? זה פורים. ברצות השם דרכי איש, אומר הפסוק במשלי, גם אויביו ישלים עמו. אומר מדרש רבה בראשית, גם אויביו זה יצר הרע. ונהפוך הוא. בפורים אשר השליטו היהודים, אמא בשונאים. קח את השנאה, קח את הכעס, קח את המחלוקת, קח את הכתרוג, קח את הייאוש, תשלוט בהם. זה פורים. מתוך כך גם תשלוט בשונאים. כי כל מה שהם מנסים לעשות, במיוחד המלאק בחבלי משיח, זה להוציא אותנו משיווי משקלנו. זה להפוך הבדלים ודעות לשנאה. זה הכוח שלו של המלך. יש לך יום בשנה, אתה יכול לשלוט בזה. הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח. במובן הזה, צריך לפנות מקום בשביל שהכוח האלוקי ייכנס. פנה מקום. תרגיש את האפס, מה יש? מה קרה? כמה דקות? זה לא קריטי. אתה תישאר בזה. מה שאומר רב צדוק, שכל איש שיודע נגיע לבבו, וכתוצאה מכך הוא ממורמר וכו', זה לא מסקנה. זה מצב ראשוני. ובגלל שהמצב הראשוני הזה נגרם, כתוצאה מזה שבעצם הנשמה שלך מחוברת לכלל, ברגע שהנפש תהיה פתוחה לקשר הזה, אז מכוח הכלל אתה מקבל כוחות. הם לא שלך. תעשה משלוח מנות בפורי. תשלח לרב שלך, שלוש קומות עם צלופן, עם נייר אדום, זה ממש פורים, שזה זה נולד. מאיפה יש לך זמן בכלל לעשות את זה?
כל המגמה במשלוחי מנות זה לא הפער החיצוני שלהם. זה להגיד לפלוני אלמוני שכל השנה אתה לא יכול להגיד לו את זה, אין לך זמן, אתה עסוק, הוא עסוק. להגיד לו, תשמע, אנחנו, מותר להשתמש במילים האלה יחד. גם בשנת בחירות. אנחנו עם אחד. אנחנו כולנו. אנחנו בית יהודי אחד. רגע, אז בעד מה אתה? נגד מה אתה? חבר'ה, אפשר להחליט מהיום עד יום ראשון. אין בחירות. אפשר להחליט בנפש. אין, כל האתרים לא שדרו כלום, הם יראו שאף אחד לא נכנס. אף אחד לא מתעניין בזה. נגמר. לא נצטט מי אמר על מי, כי לא נדע. פילה פלאים, לפנות את הנפש, אז אפשר להשתמש בכל המילים. זה משלוח מנות. היצירתיות הרי אין הגבול בכלל. היצירתיות בתוך האזור שבו אתה גר, היצירתיות במקום אחר. אני חושב על נשים. היו כותבים עכשיו בלילה, או מחר בבוקר, מכתב לשרה נתניהו. תגידי לבעלך שאנחנו איתו. 5,000 נשים מכל הארץ. טוב, איתו שמה אולי. לא, אולי לא תקרא את זה. זה שווה פי מיליון משני מיליון כתבות בעיתון הארץ. זה חי. זה אנחנו מהשטח, זה מה שאנחנו אומרות לך. אני לא יכול מפה לשלוח מנות לארצות הברית, גם לא וירטואלי. אבל אני יכול לשלוח מכתב ולדאוג לזה שהוא יגיע לכתובת המתאימה, ובדרכי הטכנולוגיה הוא יגיע לשם לפני הנאום. יודע הבן אדם הזה שהוא שליח ציבור, איזה עוצמה זאת. מול כל התקשורת, מול כל העולם. אם אני צופה פסיבי, אז אני אגיד, אני אתווכח, כן ראוי, לא ראוי, מתאים, העיתוי, לא העיתוי, הצורה וכו', מחלה את זמני. בעצם נותן כוח לכל החיצוניות הזאת. זה לא פורים. בסוף וסוף אומרת לו, אסתר, הבנתי. המשימה מלחמת המלאק. עכשיו פקודות עבור. ונהפוכו. לא אתה נותן פקודות, אתה מקבל פקודות. מה הפקודות? הפסוקים פה, עם נטייה חזקה שמאלה, אחרונים בעמוד. ותאמר אסתר להשיב על מרדכי. לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, לצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום. גם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אין כמעט אלון, אין כמעט אירוע, אין כמעט מפלגה, אין כמעט רב, אין כמעט דרשן, שלא ידברו בשבועיים שלפני פורים על כנוס את כל היהודים. זה כנראה משימה מאוד חשובה. משהו לא זז, מסיבה מאוד פשוטה. כי אסתר, שנכתבה ברוח הקודש, אמרה מילה קטנה לפני המילה כנוס. אמרה לך. בוא נראה לאן, מאיפה. עכשיו, מה הפסוק של הביצוע? סוף פרק ד' ובכן, כתוב, ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. אני הייתי מצפה, בשטחיות שלי, שיהיה כתוב ויכנוס. זה הפעולה העיקרית. במיוחד לאור הדרשות שהוזכרו קודם. הוא אומר את הגמרא במסכת מגילה, המוראים התלבטו בשאלה הזאת. בואו נראה מה הם אומרים. אם זה נמצא פה. אם זה לא נמצא פה, אז ננסה להיזכר. אומר את הגמרא בדף ט"ו. רב אומר, עבר הלכה, עבר דת. למה? כי 3 ימי הצום מתחילים בט"ו בניסן, זאת אומרת שהם צמו בליל הסדר. זה עבירה הלכתית. לא מובן מאליו שעושים עבירות. אבל הנה דוגמה. יש הצלת כלל ישראל, כרגע זה הנושא, אז גם פסח נדחה מפני זה. זה דעת רב. שמואל אומר חידוש אחר. מה זה ועבור מרדכי? אומר שמואל, עבר ארקומה דמיה. עבר נהר. מה זה משמעותי?
למה הגמרא צריכה להתעסק עם זה? למה המגילה צריכה להתעסק עם זה? למה מרדכי צריך להתעסק עם זה? אומר רש"י ארבע מילים. כדרכו, לא דיבורים ארוכים, מאוד מתומצת, לאסוף היהודים מהעבר השני. אומר מיונתן לפשיץ, לפני 250 שנה. הוא רצה לבדוק מה הולך פה עם רש"י, מה הכוונה בגמרא. ראה שבמגילה יש שני מושגים. דומים, אבל שונים. מושג אחד נקרא שושן, שזאת עיר הבירה. מושג שני נקרא שושן הבירה, שזה ארמון המלך. שני מושגים. ואז הלך לפסוקים בספר דניאל, וראה את הנתון הבא. בין שושן העיר לבין ארמון המלך, עבר נהר. קראו לו בפרסית, דבר מדהים, הוביל אולי. לא ברור. עושה רבי יונתן לפשיץ חשבון מתמטיקה. כמה יהודים היו בארמון המלך, בשושן הבירה? בעצם אסתר מסתירה, אז היא לא נספרת. היהודי היחידי היה מרדכי. היהודים שבאותו אזור נמצאים בעיר, בשושן. מה מבדיל ביניהם, בין מרדכי ליהודים? נהר. אומר יונתן לפשיץ, הכל ברור. מה הכל ברור? אתה מרדכי יושב בבית המדרש, אתה רוצה לעורר המעוררים לנושא הכינוס. אין בעיות, שלח מיילים, שלח פקסים, שלח אס-אמסים, שלח פייסבוקים. אתה יודע מה, יש שיטה אחרת, שלח חסידים שלך, מי שלצערנו הגדול יש לו חסידים, והוא, הם בצומת יחלקו את זה במכוניות, את הידיעה שצריך להתכנס. אתה יודע מה, יש עוד שיטה בדור שלנו. יקליטו אותך, ואת הקלטת תשלח. כל הדוגמאות האלה, יש להם יתרון עצום. זה דיבור על הכינוס. יש להם חיסרון אחד. אתה, מרדכי, לא מתכנס. כי אתה נשאר בצד אחד של הנער, כל היהודים בצד השני. אומר יונתן לפשיץ, הצדיק לא יכול להועיל בישועת הכלל אם הוא לא מתחבר אל הכלל. זה מה שאומר יונתן לפשיץ. זה מה שאומר שמואל. הוא עבר את הנהר. הוא כנס. זה מה שאסתר אמרה לו. אישה לא צריכה לדבר הרבה. יכולה לדבר גנוז. סוד. הסתרה. לך. הוא יבין כבר מרדכי מה הוא צריך לעשות. הנה, הוא יבין, הוא עובר. איפה תמצאו היום רב, ראש ישיבה, זקן ראשי הישיבות, כל התארים של ימינו, עומד במצעד צהל, בן אדם בן 80, חולה ברגליו, זה מה שהיה רב ציודה. מצעד צהל בכיכר ציון בירושלים, אחרון, עומד 6 שעות, על רגליו, לא כיסא, לא אוכל, לא שתייה, לא ביפר, לא פלאפון, לא תלמידים, 6 שעות דום. אנחנו השתגענו אחרי שעה, כבר התפרמרנו. במיוחד בחוסר הריכוז היום, בכלל מיין מחזיק מעמד יותר מ5 דקות, בלי לדחוף איזה מכשיר טכנולוגי, ולהסתכל ולענות, ולהודיע למישהו שמה שהוא עושה, ואיפה הוא נמצא, ואיפה הוא לא נמצא. שם שמו. צניעות, 6 שעות, להיות מרוכז במשהו. נגמר המצען, אנחנו לבינו אותו לבית הרב קוק, לא רחוק מכיכר ציון. ינוח קצת. מה התלמידים מסוגלים לשאול את הרב שלהם? רבנו, עד כאן. מה עבר עליך? הוא אומר, רב ציודת הפסוקים שמופיעים פה בצד ימין, שזה התשובה לנהפוכו. אנחנו, אמר רב ציודה, זוכים אחרי 2000 שנה לקיים מצווה ציבורית. וזכרת כי השם הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. אמרו לאשכנזים,
תזכרו זכירות כל בוקר אחרי התפילה. כמה הם מצאו? 6. כבר התעייפו. אמר מרן החידה, תגידו, אפשר לעשות זכירות בלי לזכור את ירושלים? איך אתם מדלגים על זה? אפשר לעשות זכירות חוץ מהפסוק, וזכרת כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיל. זה מרן החידה. רבי הרב ציודה, תשב בבית מדרש, תכתוב במיילים את הידיעות האלה, שלח חסידים לצומת, שלח קלטת, שחשוב מאוד שצהל יהיה צבא שמאמין בזכרת כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיים. אתה לא הולך, אתה לא מתכנס, אל תדבר על כינוס. זה פורים, זה חג אמיתי, שאם אין לי מה להגיד בו, אני לא צריך להגיד. אין חובת דיבור בפורים. אין מצווה כזה. איך מצוות שתייה נהייתה מצוות דיבור? לא יודע. אולי בגמרת זה יוצא אותו דבר. לא מבין את הקשר ביניהם. לפי רב צדוק, אדם שהוא שותה בפורים, צריך לבכות. מה הוא צריך לדבר? בסדר, הוא נשען על כתף חברו ואומר לו, תנחם אותי, תרגיע אותי. נו, אני יכול להאמין. יש לו מה להגיד על מישהו, על משהו. מה זה וזכרת? הרי כל המכשירים האלה שהזכרתי, יש בהם מיליון זיכרונות. אבל איזה שכחה יש בדור הזה? אדם יכול לשכוח תינוק שלו ברכב 7 שעות. הפלאפון של התינוק הזה לא מופיע במייל שלו, בפלאפון שלו. זיכרון, זה לא טכניקה, זה לא מאגר מידע. זה מה אתה חי. אז בעצם חלק מהחיים זה התחושה של אפסי הארץ. זה נגיע לבבו. זה אנוכי תולעת ולא איש. ואז אתה מפנה מקום לכוח אלוקי שנמצא בך, שבגללו הרגשת אפס. אז בגללו תשמח. יש בך כוח אלוקי. יש בעם הזה כוח אלוקי. זה העם שנועד למחות את המלאק. אתה חלק ממנו, את חלק ממנו. יש שמחה יותר גדולה מזאת? בסדר, אם אדם צריך קצת לשתות, אני יודע מה, חצי כוס שהוזכרה קודם. מחילה. נמחל לא. זה פורים. הדבר שצומח מתוך פורים, זה הדר קיבלוה. זה כבית התורה מרצון. אסתר המלכה מובילה מהלך שמרצון מתפנה את הרוחניות הפרטית לעבדות אמיתית למען כלל ישראל. יש תורה? שם יש תורה. נכון שמסתכלים על זה במבט המעשי של מצווה מסוימת, היא נדחתה. אבל זה חלל שבת אחת, תשמור שבתות הרבה, זה פרשת כי תישא. מי זה מרדכי בפרשת כי תישא? זה לפי האונקלוס, זה מר הדחיה. מור דרוש כתוב בפרשה. הבוסם. מה זה מור דרור? רמב"ן לפני מאות שנים. אומר מור זה מר. ודרור, פסל נדבק. הוא אומר ככה, יש חיה, נקראת צבי. אפשר להוציא ממנה נוזל, הבוסם שלו משהו, אי אפשר לעמוד בפניו. ריח נפלא. מתי? כשהוא דרור. שים אותו, יש היום שיטה כזאת, לגדל תרנגולים בטבע, לא ביתיות. יותר, האיכות הרבה יותר גדולה, בחופש. אבל תשים את הצבי בתלם. תכתיב לו. שים אותו בקו, בגב, אני לא יודע כל השמות של הדור הזה. הוא מוציא נוזל מר. מר בלי דרור. דרור זה לא מר, זה מור. זה מרדכי. אם אתה יהודי, אתה חופשי. אתה לא מתפעל מהמן, אתה לא מתפעל מאובמה. אם אתה קוראים לך בנימין, בכלל. זה מה שאמר להם מרדכי, חבר'ה, אני בשבט בנימין. אני לא הייתי בחוויה המפוקפקת הזאת של השתחוות לעשיו. לא נולדתי. ואיפה כן נולדתי? בארץ ישראל. נכון שהדור הזה שנולד בארץ ישראל,
הוא לא מכיר מה היה בגלות. אבל בסדר, זה חלק מהזיכרון שלנו. זה לא היה לפני הרבה שנים. השואה לא הייתה לפני הרבה שנים. וכל אדם שחי היום בארץ הזאת, ועוזר ליישוב, ועוזר לתורה, ועוזר לצבא, ועוזר לתעשייה, ועוזר לחקלאות, הוא נלחם מלחמת עמלק. מה הם ניסו לעשות לנו הגרמנים? ואיך צמחנו? מהמקום שהיינו אפסי ארץ באמת, ראינו ישועת אלוקינו. זה לא בלי מסירות. זה לא בלי חלוציות. אז ממילא החיבור לכלל, על העבור את הנהר, הוא... אין אפשרות לפורים בלעדם. ואז, כשהוא עושה מה שהוא עושה, אז היא עושה מה שהיא עושה. לאן היא הולכת? למלך. איך היא עומדת לפניו? זה הפסוק האחרון, האחרון, האחרון באמת, בעדף אני מתכוון. והיא ביום השלישי, ותלבש את שר מלכות. אומר רב לזר בשם רבי חנינה, בדרך כלל אדם לובש בגדים, לא לובש מלכות, מלכות זה שם עצם מופשט. היא לבשה רוח הקודש. למה רוח הקודש נקראת מלכות? ולמה יש היום כאלה שכל כך מפחדים מהמושג הזה? מרב, מהתייעצות. כי זה מלך. התורה היא מלכות. היא מובילה. כמו הוביל אולי, אם אני נשאר בצד השני של הנער ולא עובר, אז אני לא אוביל. אז היא לובשת מלכות, היא לובשת רוח הקודש. מי עכשיו היא כלי לשרת את המלחמה בעמלק? אז המלך מושיט לה את שרביט הזהב. זה בגלל משהו שקשור אליה? מה פתאום? זה קדוש ברוך הוא מזיז את השרביט שלו. והוא אומר לה, מה בקשתך ותעש? מה הייתה צריכה להגיד? תציל אותי, תציל את העם שלי, הולך להישמד. לא אומרת מילה וחצי מילה. אמר לה מרדכי, את לא אומרת עמך ואמונתך. עכשיו הוא לא נמצא לידה, הוא לא יכול להגיד לה, מותר לך. אז מה היא אומרת? יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם. זהו. מה הרוויחה? אומרת הגמרא במסכת מגילה בדף ט"ז. היא יצרה סדק בין המן לאחשוורוש. כי היא הכירה את הנפש הפועלת, היא ידעה שאחשוורוש הוא מלא קנאה ומלא חשדנות. אז יכול להיות שהוא יחשוב שאולי המן מתכנן משהו עם אסתר. זהו. מפה הכל מתגלגל. איך? הוא אומר המלך הזה, מהרו את המן. תגיד, 180 יום עשית משתה במלכות המעוללת שלך. כל פרק א' הרעבתני הזה. מה עכשיו ממהר לך? הוא מרגיש שהוא בסכנה? או לא יודע מי חותר נגדו? וכל כל מהר, תעבור. באים, מה בקשתך? מה היא אומרת? יבוא המלך והמן, ומחר, אעשה, כדבר המלך. בין היום למחר, במקסימום, יש 24 שעות. זהו. ועכשיו, כל הכוחות נכנסים לתנועה. גדול, או מגדולי המובילים, זה המן. כי איך בן אדם גאוותן יוצא ממשתה שבו מתחילים לתלות אותו על עץ? הוא אומר, קודמתי. אני הולך להיות הראש של הראש. ויש לי שתי הוכחות. אחת מהמשתה הראשון, והשנייה מהמשתה השני. אתה לא מבין. אתה אטום. הולכים לתלות אותך על עץ. אתה חושב ככה? נגיד שאתה הולך להיות קדם. תעבור ליד מרדכי, שים פס עליו. הוא מעם שפל. ואתה כבר בטוח הרי שתהרוג את כל העם שלו. מה יש לך להתרגש ממנו? הוא רואה שמרדכי לא קם ולא זם ממנו. אפילו כבר לא מבקש לי שישתחווה לו. לפחות שיזוז קצת, שיתרגש קצת, לא כלום. הולך לאשתו. תגידי לו, בעלי, תירגע. אתה הולך לעבדון. מה היא אומרת לו? לחיות כפיים לבעלה. אישה קשירה, עושה רצון בעלה. מה יש לה לעשות? רק אם שכללת את זה, היא אומרת לו, תעשה עץ גבוה 50 אמה. זה רק
בווירטואליות אפשר לעשות עץ בתוך לילה. זה לוקח קצת זמן. ובבוקר תבוא למלך. ותגיד לו לתלות. זאת אומרת, תמשיך את העסקה איתו. בבוקר אצל מלך, זה נפקא מינה לקריאת שמע, זה אזור 9-10. שאז אם אתה בא, אף אחד לא מרגיש אותך, כי הכל בא מולה. הוא שמע בבוקר, הוא איש כשר, עושה רצון אשתו, הוא כבר בא ב-5 בבוקר. עלות השחר. אתה היחידי שמסתובב, מיד שואלים מי בחצר. מי שואל? המלך. למה המלך? נודד את שנותו. הוא גם יש לו תפקיד ב-24 שעות האלה. הכל רץ, הכל מתוזמן. מה התפקיד שלו? להיות ער ולהביא את ספר הזיכרונות. ולדפדף בו. לדעת אולי הוא יצליח לזהות מי חותר. פתאום הוא נתקל בשם מרדכי. מי גרם לשם הזה להיות? אסתר. אומר רב אליעזר בר חנינא. כל האומר דבר בשם אומרו. מביא גאולה לעולם. אתה לא לבד. אי אפשר להביא גאולה לבד. זה כמה שאדם לא ילמד את הלקח הזה, הוא יחטוף מפה ומשם. יש פאזל, 10 חלקים, אתה אחד מהם. כפול 2. אתה גם צריך לזהות מי אתה, גם לענות על השאלה היקה, גם לבצע את מה שזהית, וגם לעזור לזולתך לעשות את תפקידו שלו. עוזר לו. כפי שהוזכר בתחילת הדברים, היא הדברית. אסתר היא הדברית של מרדכי. בסדר. הייתה יכולה להגיד את הרעיון של מרדכי, בלי להגיד את השם מרדכי, כי הרי היא מסתבכת. כי המלך רוצה לגלות מאיזה עם היא. אז היא תגיד מרדכי, אז הוא יגיד, רגע, רגע, הוא יהודי, אולי גם את קשורה? לא, כלום, מרדכי. אם המלך היה חושב שיש קשר בין אסתר למרדכי, אז הוא היה חושש מהם, כמו שהוא חשש מאמן ואסתר. אבל זה אסתר מנע ממנו. אז הוא דמות אחת ניצבת לפניו, כשהוא ער ומתוח, זה מרדכי. הוא דורש טוב לאחשוורוש. נגיד את האמת, נציגי מרדכי היום, אם היו שומעים שהולכים להתנקש באחשוורוש, מה הם היו עושים? משכללים את זה. יותר חזק, יותר מהר. אני לא בטוח שהיו אומרים, רגע בוא נציל אותו. זה לא פשוט שזה היום מרדכי. הפחות אז, הוא שומע, הוא רוצה להציל. וזה נכתב. עכשיו המן לא ברור מה איתו. אז בואו נראה, מה יקרה? אין בעיות, מה יקרה? עוד חצי שעה, הוא מופיע. 5, עלות השחר. מי בחצר? המן, יבוא. תגיד, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? עכשיו, אתה בא לשאלה הזאת עם שני משתים, שתי הוכחות, עם אשתך המדרבנת, עם העץ שאתה רוצה לתלות עליו. זה, בשביל זה אתה בא. מה אומרת לך המציאות? חבר לא יקר, אתה לא מנהל. אתה לא מנהל את המציאות. יש בעל הבית. זכרת כי השם עוד נתן לך כוח לעשות חיל. הגאוותן לא יכול להכיר בזה. הוא לא יכול לפתח לזה. אז הוא אומר, למי יחפוץ המלך לעשות יותר ממני? מה, אין בן אדם חוץ מ-127 המדינות, אין בן אדם חוץ ממך. אתה יודע מה זה אתה? תציע למלך, עשה דבר יקיקה כסף. זה השפה שהוא רגיל. מקסימום יגיד לך, לא, לא צריך. כמו שאמר, קודם. לא. אגב, תן ממשיך הלאה. לבוש מלכות, סוס מלכות, כתר מלכות. אתה יודע מה? אתה רוצה להיות מלך. חתום. יש עוד אחד. בלידיו זה לא זז. בעל הניסים, אין כמעט זכר להצלתנו. אין כמעט. הכל זה מלחמה באמן. השבות הלא גמולו בראשו. עד שאנחנו לא מקימים מדינה בחסדי השם, בעזרת צור ישראל וגואלו, לא, לא, אנחנו לא נוקמים בגרמנים. זה הנקמה בהם. אומר חרבונה, כשהוא רואה את המלך כועס, ויוצא מבקדת מהגינה וחוזר, ורואה מה שרואה, ואומר גם לכבוש, חרבונה. פסוק ארוך, ארוך, ארוך. גם הנה העץ אשר עשה, אמן, למרדכי, היהודי, והוא הזכיר למלך, היהודי שביקש טוב לך, המלך. עומד בבית אמן גבוה 50 אמה. חברים יקרים, אם הייתי שמה, הייתי אומר למלך, כמו שצריך להגיד, קסצח אותו.
תלה אותו לעץ. והייתי הורס הכל, כי המלך אשוורוש אומר, הנה עוד אחד בא לנהל את המדינה. נגמר. חמונה עושה את כל המשפט הארוך הזה, בגלל המילה גם. ועוצר באתנחתה, בפסוק, בטעמים, במילים, עומד בבית המן, גבוה 50. הוא לא מתערב. ויאמר המלך, תלו עליו. זה רק המלך, הוא המנהל. כך הצליחו לכבוש, לא את המלכה, את המלך. אמרה אסתר, בנקודת התפנית, איש צר ואויב, אמן הרע הזה, את עומדת מטר ממנו, מה את צריכה להצביע עליו? אומרים חזל, היא לא הצביעה עליו, היא הצביעה על חשברוש. בא המלאך גבריאל, והזיז לה את היד לכיוון המן. שואל המהר"ל, בשביל מה כל הסיבוב הזה? אומר המהר"ל, תצביעי מראש על המן. אומר המהר"ל, וזה לא קל לחיות במתח הזה, שהמהר"ל מציב ברף הגבוה. יכול להיות שפורים נותן כוח לחיות בדרישה הזאת. אומר המהר"ל, כל מגמת הגאולה היא להצמיח את האמת. אין הגאולה נקנית בדרכי שקל. אם האמת היא שאתה אחשוורוש נתת את הכוח לאמן, אז עליך צריך להצביע. זה האמת. יבוא נס, כי אם זה היה לאחשוורוש, הכל היה יורד לתמיון. אז המלאך תתערב. אני לא מציע לנו בדור הזה לסמוך על מלאכים שמתערבים. אבל את הלקח הזה של התביעה לברר את האמת, להיות נקי באמת, להיות לא מזויף בה, אפשר לתבוע. ואם יוצא דימה או שתיים בפורים על כך שאני לא מספיק אמיתי, נא בריאות. הדמעות האלה הן הופכות לדמעות של שמחה. אסתר מלכה לא בטוח שצריכה לבכות. והממשיכות את דרכה לא צריכות לבכות. מי שהביאה לעולם את הנס הגדול הזה של מלחמת המלאק וגילתה מה זה צניעות, על מה יש לה לבכות? רק לבקש להמשיך את הרוח הגדולה הזאת של אסתר המלכה. וטוב שיש במגילה מרדכי, טוב שיש במגילה אסתר, יש שוויון מלא, אין דאגות, אין הדרת נשים, אין שוויון זכויות, כי אסתר היא זאת שנכנסה למלך, מרדכי לא. למה לא שוויון? ברוך השם שהגאולה מתנהלת בגוונים שונים, עם חתירה לאותו מסלול. לכן מסתיימת המגילה בפרק ט' במילים דברי שלום ואמת. או בפרק י' מרדכי היהודי נקרא דורש טוב לעמו. נכון שעיתון הארץ לא היה נותן לזה הסכמה. ערוץ 2 היה נלחם בזה. הם לא קובעים מה דורש טוב. אנחנו מקווים שאלה שדורשים טוב גם לא יחלשו בגללם. תפללי מאוד. זה כמה שעות, עוד כמה שעות הנאום בקונגרס. מסתבר יהודים התפללו שאח שלהם שנמצא עכשיו באמריקה עם עוד כמה אחים שמסייעים לו יעמדו בשליחות הזאת. לא קל. אבל הקדוש ברוך הוא עושה ניסים ואנחנו עושים את ההשתדלות. אז יכול להיות שנראה אפסי ארץ, נראה את תשועת אלוקינו. לא חייבים להיות בגלות בשביל זה. באירוע הדין הזה שזכרת כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיל, הרי הפסוק הקודם הוא ואמרת בלבבך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. בשונה קצת מהתדמית של הפסוק הזה לפי הרן והברבנל שהרצות התמיד היה מביא אותם, זה משפט חיובי. ואמרת בלבבך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הכישרונות השם נתן אותם, אתה צריך לזכור לחיות את הקשר להשם נתן לך את הכוח לעשות חי. ברגע שהאדם יהיה ברור לו מי נותן לו את הכוח, גם יהיה ברור לו לשם מה.
אז זה באמת גבול הדין, ראו כל אפסי הארץ, זה יכול להיות גם בחבל משיח, זה לא חייב להיות דווקא בגלות. שאתה מצד עצמך, לאט לאט מברר שאין בך. אבל אתה נפתח לקבל כוחות מאלוקים, אז יש בך, תשמח. שמחה גדולה, חג שמח, בשורות טובות, כל טוב, ברוך אתה.